עוד מתקופת הלימודים, היה ברור לי שאני רוצה להיות רופא משפחה. זה עיסוק שנותן לי איזון בין חיים לעבודה, וזאת ההתמחות היחידה שבאמת מאפשרת לי להכיר את המטופל. בהתמחות לומדים הרבה. הרבה מהקורסים עוסקים בתקשורת בין אישית, איך לתקשר עם המטופל בצורה הכי טובה שיש. ולדעתי זה לא פחות חשוב ברוב המקרים מאיזה תרופה לתת לו. פה בקופה אוהבים שאתה לומד ונותנים לך ללמוד מה שתרצה. למאוחדת, הגעתי דרך רופא משפחה, הבנתי שהוא מדריך, והוא היה כל כך מדויק בשבילי בגישה שלו, שלרגע לא חשבתי לבדוק עם קופות אחרות.